שירה. אם, ראייה, אחות. אתה רציני מדי, פחות. אבל הבמה כבר על הקו, מחכה לחומרים. ומשפחת פצקה שהיא באה להרים. אמנם שירה אז היא הכותבת תמיד לאחרים. והיינו נותנים לה לכתוב בעצמה, אבל לא כל כך שייך. אז נדבר על המעבר מאם המושבות לאם המדריכות, מאם לזך המדרך, פטרול פרחח, והן והן, פואט לסלם. רגע, שנייה, אנחנו צריכים להתפקס. רוצים לגעת בכל דברים שהיא טובה בהם, בלי לשכוח דבר או לפספס. ויש שמורות שיש כל כך הרבה, אני מקווה שלא יתפס רק לקטנות. כי כשמדובר בשירה יש שלל... כרטיסי רוחה כדי שירה שתתאים עליהם לדברי תורה שיורים פרדים בעברית ואגים לרוח, ואתם מביא תחתי גאו, אפילו סתם מחלוצים ברוחה שבתית. בארגונים של כל אירוע משפחתי היא נוכחת, מציירת, מסדרת, דוחפת ילדים למקלחת, רק תזכירו, אחריות, והנה היא לוקחת. ורק תגיד כל הזמן שהיא לא מוצלחת, כל הזמן קוראת את ה... גם, אגב, גם באפייה את ידעת אומרת את בצלחת, ותודה לדפנה דקל שהשאירה לה יד אחת פעילה, למרות שגנבה את כל התהילה. בסדר, אין מתנות חינם. תהילה תמורת יד, אין ערך טרומפלדור, סך הכל סיפור נחמד. אפרופו היסטוריה, את שמעת את איך את הבמה הכירה? הם נפגשו בקרק.